כשצופי שבט הנשיא בתל אביב מתכנסים לפעילות חברתית, מצטרף אליהם בשלוש השנים האחרונות גם יקיר, לא מפסיד שום מפגש. יקיר בן 14 וחצי נולד עם תסמונת נדירה שמאופיינת בקשיים תקשורתיים וחברתיים, בשעה שבמקומות רבים הוא מתקשה להסתדר, הצופים הוא וחבריו מרגישים שווים. איך הרגשת? הרגשתי נחמד. יש להם הרבה חברים פה. באמת שאני חושבת שכיף להם פה, באמת משתפים אותם בהכל בעצם. בתנועת הצופים רואים בשילוב ילדים חריגים דבר טבעי ביותר כבר שנים רבות. בתקופה האחרונה תפסה היוזמה הזו תאוצה, וכיום משתתפים בתוכנית כ-800 ילדים ובני נוער עם מוגבלויות שונות, מתוך התחשבות בצורכיהם המיוחדים. להכיר וחבריו, הפעילות הזאת היא עוגן אמיתי בעולם של בני גילם הנורמטיביים, אך הרצון ליצור את ההתאמות לכל ילד מצריך מאמץ אדיר. לשלב ילדים על כיסאות גלגלים, או ילדים עם פיגור שכלי, או ילדים כבדי ראייה, ליקויי שמיעה וכולי, דורש אמצעים נוספים ממה שאנחנו כמובן נדרשים לכל חניך רגיל. אז על אף הקשיים, בתנועת הצופים מסרבים לוותר על סיפור ההצלחה הזה, נלחמים לחבר את החריגים לקהילה. שם מאמינים, גדל הנוער שלנו, שיכיר בחבריו הם חלק בלתי נפרד ממנו.